השערים הוא כבש בשני משחקי הבית של מכבי פתח תקווה כאן באצטדיון הזה. אנחנו בהמתנה לשריקת הפתיחה של ריינשרייבר. מכבי פתח תקווה מול מכבי חיפה. תקווה רוצה להיות במקום השני היום, מכבי חיפה רוצה ויכולה להיות במקום השלישי. עוד 90 דקות, נראה לאן זה הולך. כדור ארוך של קאגל מאחר, מגע לחוץ של מספר 22 מנד אדמוביץ' הסרבי, ששיחק עד עכשיו פעמיים מהספסל ופותח היום בפעם הראשונה אצל קובי רפואה. נען מחזיר לויטה, מריו פרס, אחד משלושה שחקנים בהרכב של מכבי פתח תקווה עם עבר ירוק. מגן הימני דור אלו, ונגיעה ראשונה לדני עמוס. במשחק היום השחקן ששומר 330 דקות שער נקי, מאז שני השערים שספק במחצית הראשונה של המשחק במחזור הראשון מול בית"ר ירושלים. והוא קליבת מנסה לעבור, פסר נמצא שם, פסר מנסה להתקדם ריאן יורד היטב, סוגר אותו, אבל קצת בשלוריאליות מאבד לו את הכדור, יש מספיק שחקנים בלבן ירוק כדי לעזור לו. גם ורמוט כמעט מאבד, מכבי חיפה צריכה לשחרר את הכדור מהר. שוב איבוד כדור, קוויאר מכניס את הכדור פנימה, זהו קליבת, קליבת מנסה לפרגן לדור אלו שבא מצד ימין, בינתיים רק רוקביצה נמצא על קו האמצע בהתקפה של מכבי חיפה. יש כאן עבירה על קהת, יהיה לרוקביצה מאוד מאוד קשה, דו סנטוס פשוט מאוד מאוד פיזי בשביל שחקן כמו רוקביצה, אבל לרוקביצה יש את הכלי שקוראים לו מהירות, ודו סנטוס עם כל הכבוד יהיה לו קשה מאוד עם המהירות מול רוקביצה. שוב רומאריו פירס, רוקביצה מתערב, צפוף שם מאוד באמצע. כדור טוב של קהת, יהפוך אולי להתקפה הראשונה של מכבי חיפה, כאשר ורמוט מצטרף עכשיו, יש שם עבירה. כך זה נראה לפחות ממבט ראשון, אבל השופט קרוב והוא לא מתרגש ממה שנראה היה עבירה על ורמוט. קליבת, עיבוד כדור של לירוי צמירי, פאצק לא יכול לצאת קדימה ונעזר בקאגל מאחר. עכשיו נטע לוי, סף כדור טובה לרוקביצה, אחד על אחד רוקביצה, ויציאה שיתוף פעולה טובה בין השוער של מכבי פתח תקווה לבין ההגנה שלו כדי לנטרל את רוקביצה. אפשר להעביר את זה בשקט. בתחילת משחק לא תמיד נותנים עבירות כאלה, גם גיל יוסיף קצת נפילה לפני הזמן, שופט לא קנה. קוויאר, ספרדי בין ה-35, בא להעביר את שלחי הקריירה שלו כאן. ארבעה שחקנים של מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, ורועי קהת הוא זה שיורד כדי לחלץ את הכדור. הזכרת את קרלוס קוויאר, בלם שעשה קריירה טובה מאוד, קצת מפליא לראות שחקן ששיחק ברמות גבוהות יותר, מגיע לישראל,
כנראה שהגיל עושה את שלו. כן, זה לא מפתיע בגיל הזה. כן, כן, אבל מדובר בבלם יוצא מן הכלל. הגיע לגמר גביע וופה עם ריינג'רס לפני 8 שנים. צבר דקות לא מעטות בפרמייר ליג, אומנם עם קבוצות כמו סנדרלנד ואסטון וילה, אבל זה עדיין הפרמייר. כן, בשליטה על הכדור הזה. יש כאן עבירה על קאגלמאכר. עבירה של קליבאט. שוב כדור ארוך לעברו של רוקביצה שנשמר היטב בין שניים. הלו, הוא מנסה לעשות את הפריצה. ורמוט, עוד חסימה שהופכת בסופו של דבר לעבירה. אבל ורמוט רודף. ורמוט יודע שהיום בשביל להיות שחקן מכבי חיפה צריך לרוץ ולעבוד הרבה יותר. הרבה זמן לא ראינו את גילוי רץ אחרי מגן. הרבה זמן לא ראינו את גילי ברוורס, אתה אומר. גם ברוורס, אנחנו רוצים לראות אותו הרבה יותר קדימה. שם הוא הרבה יותר אפקטיבי. כדור ארוך של קרויאר. נטע לוי בנגיעה אחת נותן את זה לוורמוט. שני שחקנים של מכבי פתח תקווה מגיעים ראשונים אל הכדור, וזה יכול להיות מסוכן, אבל סגירה כפולה של שחקני ההגנה של מכבי חיפה על רומן. עכשיו נאור פסר, כדור טוב לרחבה שנקרא היטב על ידי קינן. מספר 55 הוא לירוי צעירי, גם לו יש כמה דקות בעבר במכבי חיפה. ויציאה טובה של לויטה מול האיום של רומן. מכבי חיפה במהלך הלפני האחרון של מכבי פתח תקווה בהתקפה ראינו צידוד של 3 שחקנים, מגן ימני מקבל עזרה גם מריאן וגם מבצק, דבר שלא ראינו הרבה. טעות עכשיו של נטע לוי שיכולה לעלות למכבי חיפה ביוקר, הכדור בורח למכבי פתח תקווה קצת הצידה. איזה מזל גדול לירוקים, נטע לוי נותן כדור במתנה 35 מטר מהשער, ומכבי פתח תקווה לא מצליחה לסיים את זה עם הכדור ברשת. שוב מכבי פתח תקווה לוקחת את הכדור, עכשיו זה ייגמר בביתה לעבר השער מחוץ לרחבה של קלבד והחוצה. אני לא יודע עד כמה מכבי פתח תקווה מסתגרת, בינתיים זה לא קורה, אבל בשבע הדקות הראשונות היא משחקת מצוין ומסכנת בשער של חיפה. כן, מכבי חיפה נותנת לה לשחק. ראינו עכשיו את סיום ההתקפה של קלבד. קלבד פשוט הולך לבד, אף אחד לא לוקח אותו. פה אנחנו רואים את המצב הנהדר הזה. מיכאי מקבל כדור. לא יודע מה אדמוביץ' ניסה בדיוק לעשות, עם העקב, שחק פשוט. אבל קליבת קיבל חופש שהוא לא חלם שהוא יקבל. קניוק עם כדור הקרן. מריו פירס בא לאסוף אותו, כאשר גם אלו נמצא שם. עכשיו פסר. הלו. מריו פירס. צעירי. זהו אליסון הברזילאי, וממנו זה הולך אל השוער דני עמוס. שיר שניים מסכנת בפתח תקווה יפה מאוד מאחור. ורמוט לא מספיק מהיר כדי להגיע לכדור. קאגלמאכר נותן לוורמוט הזדמנות נוספת. ורמוט הולך אל קהד, גם מוסה מספר 3 בא כדי לעזור לקהד. מוסה עם הכדור עכשיו מכניס כדור לא טוב, לא טוב. היו לו 3 שחקנים בתוך תיבת החמש. הוא ניסה למצוא את קהד בכדור לא טוב, מה שנותן למכבי פתח תקווה הזדמנות לצאת, הזדמנות שהיא לא מנצחת. מכבי חיפה חייבת לייצר צירופי מסירות, יותר להניע את הכדור בינם לבין עצמם, לצבור ביטחון. כרגע 2-3 פסים מאבדים כדור,
חייבים להחזיק יותר את הכדור ולהעביר צדדים, שם הצליחו הרבה יותר מאשר הכדורים המיותרים האלה. מכבי חיפה לא ניצחה בשני משחקי החוץ שלה, 1-1 כאן מפני יהודה, בהפסד בסכנין. כל אורך העונה שעברה מכבי חיפה רשמה רק 5 ניצחונות חוץ, והיא עשתה את זה ב3 אצטדיונים בלבד. 2 ניצחונות בנתניה, 2 בסכנין ו1 על הפועל תל אביב בבלומפילד. עם מאזן כל כך דל במשחקי החוץ, קשה מאוד להיות קבוצת צמרת. בואו נראה איך מכבי חיפה מתנהלת עם הכדור החופשי הזה. להגיע לכדור, הוא יעשה עכשיו את הדרך חזרה להגנה. ריאן לא עובר, זה יהיה כדור חוץ לירוקים. קגל מאחר, קיינן, וליינטה, קהת, נעשה משהו שאפילו קהת יודע שהוא חסר סיכוי. כן, אבל זה טוב לנסות, גם אם לא הולך, לגרום להגנה של מכבי פתח תקווה לצאת לכיוון הבועט, ואז יפנה שטחים לשחקנים שיכולים להשתחל פנימה. ורמוט. קהת איתו, ורמוט מנסה לעבור, שולח את קהת לצד השמאלי, שם התקשרות בין קהת לבין המגן שלו, וזה עובר בשלום מבחינת השופט. אלו לוקח את זה קדימה, גם זה לא עבירה. ורמוט. בצק, קגל מאחר, ריאן, קהת נכנס בצד הרחוק, האם הוא יגיע לכדור הזה? והתשובה היא לא. היום קהת מציין את משחק הליגה המאה שלו בליגת העל, עדיין מחפש שער ראשון מאז ה-12 שכבש במדי קריית שמונה לפני שנתיים. הפריצה של אלו, אנחנו רואים ספק עבירה, אבל תיקון טוב של נטע לוי. נטע לוי בכלל סוג של ברומטר בקישור האחורי של מכבי חיפה, נותן שקט לחלק הקדמי, אבל אם הוא לא יקבל עזרה משאר החברים שלו בקישור, ההגנה תסבול הכי הרבה, כי יבוא מול ממש מול הפנים. אגל מאחר מגיע שוב ראשון, הניצחונות הרצופים של קובי רפואה החזירו את המאזן של מכבי פתח תקווה בליגת העל למצב חיובי. עכשיו יש לה יותר ניצחונות מאשר הפסדים, 198 מול 197 בליגת העל. דוד וליינטה, מוסה פותח אופציה לווליינטה, ווליינטה לוקח את האופציה הזאת, הרחקה של אליסון, ועכשיו קהת, לא נותנים לו לזוז, אבל ננסה לעבור בכל זאת. קהת עדיין שומר על הכדור, בסופו של דבר שריקה לעבירה לטובת מכבי פתח תקווה. קהת קיבל כדור, ניסה לחפש שחקן, לא הייתה מספיק תנועה בחלק הקדמי, ולכן קהת ניסה לעשות את הדברים לבד. חייבת להיות יותר תנועה של שחקני מכבי חיפה בחלק הקדמי. לא
קולות של לחסון, אבל לא ממש עושה, הכדור מגיע אליו בדרך אחרת. קוויצה מנסה ללחוץ. עכשיו רומריו פירס, ניסיון לחץ דן של בצל, שמחזיר את הכדור בסופו של דבר למכבי חיפה. כן, לחץ טוב מאוד של בצק, ככה צריך להיות, על שחקני הקישור האחורי שמתחילים ומנבדים את התקפות מכבי פתח תקווה, עליהם צריך להפעיל את כל הלחץ. בסופו של דבר מכבי חיפה מרוויחה כדור. נטע לוי, קיינן, ריאן, משאיר את זה יפה, קגל מאחר, נבלם לחץ. אליינטה, ורמוט, מוסה, קוויצה, פוגע תוך כדי הניסיון דוס סנטוס, באליסון דוס סנטוס. זו היא העונה החמישית ב-17 שנותיה של ליגת העל, שבה מכבי פתח תקווה פותחת בארבעה משחקים ללא הפסד. בארבע הפעמים הקודמות מי שהנחילה לה את ההפסד הבכורה במחזור החמישי הייתה מכבי חיפה בשלושה מן המקרים. העונה שעברה מי שהגיע לכאן לאצטדיון והנחילה לה את הפסד הבכורה הייתה סכנין. שלושת המקרים האחרים זו הייתה מכבי חיפה שבאה במחזור החמישי והתחילה הפסד בכורה למכבי פתח תקווה. השאלה הגדולה אם מכבי חיפה תוכל לעשות את זה גם היום. ריאן עובר באחד על אחד, עובר יפה, הולך עם הכדור רחוק מדי, רחוק מדי. ורמוט היה קרוב יותר, מכבי צה מציל את הכדור, נותן אותו לקהד, ורמוט מפנה את עצמו, קהד רוצה לבעוט, וזה מה שיוצא לו בסופו של דבר. הוא עובר את הקו בסופו של דבר ויוצא לקרן. 17 דקות, משחק די מהיר, אין הרבה הזדמנויות כדי להלהיב את הקהל, אבל משחק דו צדדי די מהר, מהיר, והקף נוטה קצת לזכות מכבי חיפה בדקות האחרונות. כן, מכבי חיפה מתחילה לקבל את השטחים שהיא כל כך אוהבת. פה טעות גדולה של נאור פסר, היה צריך להעיף את הכדור הרבה יותר מהר, אבל מכבי חיפה מתחילה לקבל את השטחים, כי מכבי פתח תקווה מתחילה להרגיש שהיא יכולה לתת שערים, וזה טוב למכבי חיפה. ורמונד קרן לא טוב. נגיע ההחמנה של קאגל מאחר. הנה קניוק נשאיר את הכדור לרומן. שוב קניוק. אגב, גם בעונה שעברה לקניוק הייתה פתיחה טובה, הוא כבש פעמיים בשני המחזורים הראשונים בעונה שעברה, אבל סיים את העונה בסך הכל ארבעה שערים, כרגע יש לו כבר שלושה. קרלוס קוויאר, פסר, זאת הבכורה שלו במכבי פתח תקווה לפני 12 שנים, פסר. זו הטובה של קוויאר. קצת מיותר של רוקביצה, יכל לשחרר כדור לריאן, כדור לבצק או לברמוט, העדיף לכדרר לבד וגם קיבל את המכה. יש לרוקביצה מהירות פנטסטית, הוא חייב לנצל אותה הרבה יותר, כמה שפחות נגיעות בכדור, לתת כדור ולרוץ לשטח, זה היכולת הכי גדולה שלו. רוקביצה כבש כבר ארבעה שערים העונה עבור מכבי חיפה בכל המסדרות, הבעיה היא ששלושה מהם באו מהנקודה הלבנה. רק שער אחד במשחק אלוף האלופים היה ממשחק שדה. ראינו בעונה שעברה את היכולות הטובות של רוקביצה בביתר ירושלים. כן, בביתר ירושלים היה לו שם את איתי שכטר, כל פעם הוא ואיתי היו מחליפים, אף הגנה לא ידע על מי לשמור במיוחד כחלוץ, פעם בהצד, פעם באמצע. רוקביצה הרבה יותר טוב לטעמי כאשר הוא משחק עם גלן אופלט, אז הוא יכול להתחלף איתו, לבוא מהצדדים, יש לו מהירות אמרנו בלתי רגילה, זה היכולות שלו. ואת
לטעמך אמרת, מה מולינסטיין לא חושב כמוך? הוא חושב כמוני, אבל יכול להיות שהוא מה שהתחיל טוב נגד באר שבע, הוא ממשיך איתו. הוא יודע שפלט מהספסן נתן את הערך המוסף בסופו של דבר, שער הניצחון. הוא מאמין בזה. יש לנו עוד הרבה זמן. רק 20 דקות עברו למשחק כאן במושבה. פתח תקווה לא סופגת בשלושת מסתכלי הליגה האחרונים שלה, והיא לא תספוג היום. תשווה בכך את השיא שלה בליגת העל. השיא שאותו קבע כבר 4 פעמים. 4 משחקים רצופים מבלי לספוג. קויאר. רוצה את הכדור בחזרה, שמקבל זה חניוק לבד, זה כדור חזק מדי, רומן לא יוכל להגיע. ליגת האלופות חוזרת, לסטר מארחת מחר ב-9:40 את פורטו. טיפת לחץ של שחקני ההתקפה של מכבי חיפה על השוער, על ההגנה. שחקני מכבי פתח תקווה מעיפים את הכדורים. מכבי חיפה חייבת ללחוץ יותר את מכבי פתח תקווה, כי הדקות האחרונות הן בשליטה שלנו. ריאן. עכשיו נראה את היכולת של מכבי פתח תקווה לתפוס את מכבי חיפה לא מוכנה, אבל נטע לביא מוכן. הוא נותן את הכדור לקהת. ומפסיד אותו בסופו של דבר בחוץ. מריו מוסה, קרואטי, מושאל מכבי חיפה מדינמו זגרב, המגן השמאלי. מזל טוב. ניסיון כניסה עכשיו של אדמוביץ', הוא טוב לאמצע. מכבי חיפה צריכה לברוח עכשיו מהרחבה, יש יותר מדי שחקנים בכחול שם. השופט נותן את היתרון למרות העבירה על רוקאביצה, ובצדק רוקאביצה מנוטרל מההתקפה הזאת, אבל רואי קהת עם הכדור וורמוט מצטרף לשם, וגם פאצק, והם מחכים יחד עם חגל מאחר, אז הכדור לא בא. קהת עושה את ההטעיה, מכניס את הכדור לוורמוט. וורמוט נופל ברחבה, פוזל לעבר השופט שמא יצליח לסחוט איזה שריקה ממנו, אבל זה לא העניין. מרקו וליאנטה. יכול לבעוט לשער לביא. לא רע, לא רע, אבל עדיין לא מספיק כדי לרשום שער בכורה בליגתה. עכשיו יוצא הכפיס הצהוב לעבר לירוי צעירי על אותה עבירה שבגינה השופט נתן את היתרון, אבל אחר כך לא שכח וסגר עניין הכרטיס צהוב לצעיר. בעיקר יוצאת מן הכלל של נטע לביא, אמנם הכדור פספס את המסגרת, אבל הכדור הלך ממש ממש חזק וטוב, לא גבוה מדי,
הכדור הולך למסגרת, אני לא יודע איך זה היה נגמר, אבל עצם האיום של נטע לוי הוא אקס וקטור למכה בחיפה מבחינת האיום שלה, ומכה בפתח תקווה חייבת לקחת אותו בחשבון. שוב לוי מעורב, עכשיו פסר, אליסון, אלו מתחיל את הריצה שלו על קו ימין, אליסון יש לו זמן, הולך אל אדמוביץ', קרלוס קויאר, תראו את הקשיש הזה, עושה חצי מגרש, יותר מחצי מגרש, בטוח שלא הייתה כאן עבירה, אולי נצטרך לבדוק את זה שוב. בינתיים עמוס יוצא מחוץ הרחבה שלו, הרבה מאוד ביטחון, ונותן את הכדור לאלו. אלו מאבד את זה, אדמוביץ', גם הוא מאבד, נטע לוי, נראה את ההתקפה של מכבי חיפה, עכשיו יש רק את רוקאביצה באמצע והוא מחכה לכדור של ורמוט, וזה כדור לא מספיק טוב. הכדור היה כדור טוב עם אסמאעיל בריאן, היה מכסה את הפינה רחוקה, אסמאעיל חיכה והמתין רחוק מדי. כדורים האלה הם כדורים פנטסטיים, לא נותנים לשוער אפשרות לצאת כי הם חדים וטובים. חייבת להיות הצטרפות וכיסוי גם בפינה רחוקה. שוב ורמוט. אלו בא לבדוק מה העניינים עם ורמוט. ורמוט מקפיץ את זה, ונטע! ושער של קהר! הנה בא שער הבכורה של קהת עם הרמה יוצאת מן הכלל וכניסה נפלאה של קהת עם הראש פנימה, 1-0 למכבי חיפה. קהת בהופעת הליגה 100 שלו רושם את שער הליגה ה-23 שלו, ורמוט מבשל נפלא, קהת עם כניסה טובה ונגיחה טובה. כן, קודם כל גילי ורמוט כבר פעולה שנייה בתוך דקה, בפעם הקודמת הוא נתן כדור רוחב מסוכן, הפעם שוב נתנו לו להתנהל עם הכדור, לא יצאו אליו, הוא סיבב את הכדור פנימה חד מאוד, והצטרפות של רועי קהת מקו שני, שהיא פשוט קטלנית, לא מותירה שום סיכוי לדני עמוס. 1-0 מוצדק למכבי חיפה, שאמרנו כבר נמצאת בנקודה טובה, במומנט טוב. כך מגיעות לסיומם 356 דקות של שער נקי, אבל מכבי פתח תקווה מחפשת מהר מאוד את השוויון, והיא תוקפת עם מספר גדול של שחקנים. אלו מצד ימין, יש לו ארבעה חברים בתוך הרחבה, ואלו כובש! איזה שער נהדר! דור אלו שחוגג היום יום הולדת 23, אני מציע לו למסור לארבעה שחקנים, הוא לא שומע בכלל. איזה ביצוע נפלא בדור אלו, דקה וחצי אחרי השער של קהת, מוצא את השוויון, יופי של שער. זה שער ששווה לראות אותו שוב ושוב. כן, אלו מקבל את הכדור, חותך פנימה, איפה הצידות של שחקן קישור מאחר, וצק. אלו עם החלק החיצון של הנעל, מסובב, כדור יוצא מן הכלל לפינה הרחוקה, אין שום סיכוי לויטה. לקחת את הכדור, לירוי צעירי, משחק טוב מאוד מתחילת המשחק, אלו חותך פנימה, אנחנו מצפים לביתה ברגל שמאל, אבל אלו צוחק עלינו, בועט עם הרגל החיצונית של רגל ימין, בפלש, כמו שאומרים, ביתה יוצאת מן הכלל, ו1-1 סופר מהיר מבחינתה של מכבי פתח תקווה, שעושה אולי קצת בעיות במשחק למכבי חיפה, אבל מכבי חיפה אחרי השער, לא כולם חזרו בזמן, אולי היה קצת התלהבות מהשאר שכבשה בשוויון מהיר. בוא נראה אם גם למכבי חיפה תהיה כאן תגובה מהירה, כאשר קהת מנסה להיכנס, רוקאביצה מנסה להיכנס, ודני עמוס דואג לצאת לקו 16 המטרים כדי לשלוט בעניינים. שער ליגה שני של דור אלו, בעונה שעברה הוא קבע שער ניצחון נגד מכבי נתניה. כרגע השער שלו זה רק שער שוויון, אבל איזה שער ענק, איזה ביצוע נפלא, וכמה מהר זה בא אחרי השער של מכבי חיפה. זה
יותר מדי מהר בשביל מכבי חיפה. לא הייתה מרוכזת אולי בשתי דקות, דקה וחצי, שתיים, אחרי כיבוש השער. זה רק מראה שהדברים שאתה משיג אותם, כמה שלוקח לך זמן וקושי להשיג אותם, יותר קשה לשמור עליהם, וזה ראינו אחרי דקה וחצי. יש כאן עבירה על קיינן, עבירה של השחקן הרומני, מיכאל רומן. תל אביב, פליינטה. קיינן. זה לא רציני מה שריאן עשה, וגם ניסיון החסימה שלו לא רציני. והנה מכבי פתח תקווה שוב עוד מצב, אבל הבעיטה הזאת לא התלבשה לקניוק, ואם היא כן הייתה מתלבשת, ורפואה יודע את זה, יכול להיות שהרשת של לויטה הייתה מזדעזעת שלו. בהחלט. טוב, פה אנחנו רואים את הכדור מגיע לגילי ורמוט. גילי ורמוט לא מקבל לחץ, חותך למרכז כמו שהוא יודע, מסובב כדור. רואי כעד, מצטרף בודד ועושה שער גדול. פה אנחנו רואים את אלו, לא מקבל סגירה של קישור אחורי. מקבל את הזמן, מסובב עם הרגל ימין לפינה הרחוקה. ועושה אחת אחת. והמסקנה משני ההילוכים החוזרים האלה שמגובים בגרפיקה, לך ותפעיל לחץ על השחקן שמוביל את הכדור. בוודאי. אין סליחות. והנה עוד הזדמנות למכבי חיפה, אבל הפעם הכדור לא מגיע אל הראש של קהד, והוא נחתך בדרך על ידי דני עמוס. כן, סגירה לא טובה של שני הבלמים של מכבי פתח תקווה. בצק משתחל שוב מהקו השני, לא מכוסה, יכל אפילו להשתלט בצורה יותר טובה על הכדור. פספס הזדמנות. פסר עם ההתקפה של מכבי פתח תקווה מצד שמאל. קגל מאחר עליו, מצליח לחסום אותו וגם לקחת לו את הכדור. זהו בצק. קהד. זה יהיה כדור חוץ לחולים של פתח תקווה. שמת לב מה קרה עכשיו, בצק התנהל עם הכדור. אף שחקן לא עשה לו תנועה, עשה קצת תנועה רוקביצה, לא היו מצבי מסירה, אופציות מסירה, פשוט עיבוד כדור לא ברור ולא מובן, היה צריך אפילו לעצור, לא ללכת לגובה הריות כמו שאומרים, להחליף צד, את זה הוא לא עשה. קגל מאחר. ריאן רוצה את המסירה, אבל זה הולך אל ורמוט. ורמוט עושה עוד צעד ועוד צעד, והצלה מצוינת! כדור של ריאן, אבל תגובה נהדרת של עמוס. הכדור הזה הלך לעבר המסגרת. איזו עצירה, איזה אינסטינקט של דני עמוס. אבל שוב, גילי ורמוט מרגיש בנוח. אף אחד לא תוקף אותו, כולם לוקחים מרחק ממנו, פוחדים מהפעולה הראשונה המהירה שלו, כמעט מבשל שער שני. והנה שוב הזדמנות לוורמוט. שוב קהד נכנס, ריאן עומד קרוב יותר, וורמוט הולך עד הקו. כדור עדיין לא יצא. עכשיו כן, וזה יהיה כדור חוץ למכבי חיפה. יופי של משחק, אלו? בהחלט, מי שלא מוצא את עצמו במכבי פתח תקווה זה פירס. פשוט מנסה לשמור על גילי ורמוט, גילי לוקח אותו פעם ימינה, פעם שמאלה. יכולת הכידור של גילי והזריזות בשינוי הכיוון פשוט מתסכלים את פירס. ראינו אותו פעם אחר פעם בדקות האחרונות, השחקן הכי בולט על המגרש. הנה זו הפעולה הקודמת שלו, מטעה, מוסר מסירה נהדרת, ריאן בועט. מסירה יוצאת מן הכלל של דני עמוס. מאחר מחפש את השחקן הבנוי, לא מוצא אותו, בצק מתערב. מספיק נחוש ונושה בצק. שוב
מחזיר כדור חוץ למכבי חיפה, שמראה שהיא שוכחת מהר מאוד את שער השוויון וחוזרת להפעיל לחץ גדול על השער של פתח תקווה. כן, היא חייבת להמשיך באותו מומנטום שבו היא כבשה. אסור לה לחשוב כרגע על השער. את השער הזה אפשר לנתח במחצית, לעמוד על הטעויות, אבל עדיין להמשיכה להפעיל לחץ. וצק נראה קצת עייף היום, ואני רוצה להגיד לך שהוא שיחק במשחק גביע טוטו נגד הפועל באר שבע באמצע שבוע, משחק מלא, וזה קצת הפתיע. שחקן שנתן באמת באמת במשחק קודם נגד באר שבע בליגה, ציפית אולי שהוא יקבל קצת פחות דקות כדי להיות טרי. הלו, אדמוביץ' לידיים של לויטה. ומאבד עכשיו את הכדור, רומאריו פירס. מה שמפתיע במכבי פתח תקווה זה שהיא נותנת למכבי חיפה המון המון שטחים, היא מעיזה ויוצאת קדימה כאשר הכדור אצלה, אולי אפילו קצת מפקירה. מכבי חיפה מקבלת המון המון שטח, מיוחד גילי ורמוט. תשמע, גילי בנוי לשטחים האלה, זה המשחק שהוא כל כך כל כך אוהב, יכול להיות בערב חלומי מבחינתו. רגל מאחר, וצק. ויאן. באמצע, חסר באמצע, יש שניים בתוך הרחבה, מישהו צריך לבוא לאמצע לקחת את הכדור. בסופו של דבר וצק מנסה את הרמה פנימה. נטע, אנחנו איתך. כן, אז קובי, רפואה מתחילת המשחק, יש לציין, רותח פה על הקווים. עיקר הטענות שלו בדקות האחרונות הן לאדמוביץ', שהוא טוען שהוא לא ממושמע טקטית. בנוסף, הוא לא אוהב את הקלות בה מכבי חיפה מגיעה לרחבה, עוד קודם עם הכניסה של גילי ורמוט. מיד שזה קרה, כשריאן כמעט קבע שהוא מקים את חגי גולדנברג להתחמם במטרה להעיר קצת את השחקנים של החלק האחר. הכניסה הזאת של וצק עולה לו בכרטיס צהוב. הפסקה, שני שערים בתוך דקה, ושוויון אחת. אדמוביץ' לא מגיע לכדור הזה. מוסה. אליסון. אליסון, הלו, טועה במסירה, נטע לוי אומר תודה רבה ומנסה לשלוח את רוקה מצד השטח בלתי אפשרי, שנמצא בשליטה מוחלטת של שלושה שחקני פתח תקווה. אבל אתה מצפה מרוקביצה שייתן ספרינט של החיים שלו בשביל להשיג את הכדורים האלה. שחקן שמפסיק באמצע ריצה, זה פשוט מרתיח את השחקן שניסה למסור לו. חייב לתת יותר מעצמו, הוא נראה קצת כבוד. שוב, אלו מאיים מהצד שלו. צעירי. צעירי צריך לקבל את הכדור בחזרה. יש לו את רומאריו פירס. שהוא שומרת על הכדור הזה, צעירי מחוץ את זה טוב מאוד, רומן נפגע תוך כדי המאבק על הכדור, השופט עוצר את המשחק,
משום שיש כאן פגיעת ראש. כן, דקל קנן עולה גבוה מאוד ופשוט נוגח בראשו של... כן, אנחנו כבר מכירים את דקל קנן כאשר יש פגיעות בראש, הוא בדרך כלל יוצא עם ראש קטן. כדי לבחור את השחקן המצטיין, אתם נכנסים לפייסבוק של ערוץ ספורט אחד. אחד מכם יזכה בפרס מתנת. עבודה, פנסיה, נכדים, הוצאות. גם בפנסיה, טוב שיש מגדל מאחוריך. נאמבר 29 פרושקטור סנשיין לגינה ב-29 שקלים. מחסני תאורה. פרי הורייזן בשכונת פארק הים בבת ים, עם הנוף הכי קרוב לים. פרי נדלן. להפסקה, עדיין מטפלים כאן ברומן שהיה לפני שנתיים מרס גם מלך השערים בליגה הרומנית עם הקבוצה הקודמת שלו פנדורי. מנצ'סטר סיטי יוצאת למה שנראה כמו טיול בגלאזגו נגד צלטיק ביום רביעי בליגת האלופות. רוצים להזכיר לכם שביום חמישי שתי הקבוצות שלנו חוזרות למעגל המשחקים בליגת אירופה, מכבי תל אביב והפועל באר שבע. מצפה במכבי חיפה בהנעת כדור מסודרת מאחור שתהיה כניסה של שחקני אגף, גם של ריאן מצד אחד, גם של קיאק מצד שני, בזמן הנכון כדי לפנות לאחד המגנים. הכניסה היא מאוד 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 איטית ולא מפניעה בכלל, ולכן מכבי חיפה לא מצליחה לייצר שטחים בצד. באמצע הרחבה יחמיתו מצטרף קרלוס קוויאר וגם קליבת נמצא שם. גידי קניוק רואה את השלושה האלה יחד עם עוד שני שחקנים שלו שהופכים עכשיו כבר להיות שישה שחקנים, ועוד מעט ייכנס גם השביעי שזה פסר לתוך הרחבה. קניוק הולך מרחק וגבוה מעל השאר, סתם ספרנו לו שבעה חברים בתוך הרחבה. הביטה בשער מכבי חיפה היום משחק 99 בליגת העל, המאה שלו יחגוג במחזור הבא. מנסה להגן על הכדור כדי שיצא לחוץ, שים לב מה אלו נותן לו תור כדי, נותן לו בעיטה. מליאנטה נותן לקיינה.
נגלמאכר, לחץ של קליבאץ' שנגמר בעבירה, נגלמאכר ממהר להוציא את ברמונט, קהת מחזיר לברמונט, הנגיעה של ברמונט היא הנגיעה האחרונה. פעולה טוב מאוד של קהת וגילי ורמוט, חפשים אחד את השני, הם היחידים של מעשה שעושים תנועה, ולכן ממשיכים להתמסר אחד את השני. דקה אחת תוספת זמן. ראינו את מוטי עמנות ביציאה, עדיין בלתי מנוצח, כמו מכבי פתח תקווה, וכמו מכבי תל אביב. כן, כל הכבוד למוטי, עושה עבודה יוצאת מן הכלל קריית שמונה. יש לו את מכבי חיפה בסמי עופר בשבת. ורמוט מגיע. מצב בלתי אפשרי, מנסה ללכת לביתה על השער, מה יעשה ריאן? ובדרך כלל כשאנחנו במצבים כאלה אומרים מה יעשה ריאן, התשובה היא די ברורה. הבחור, יש לו נטייה להסתבך, להיכנס ראש בראש. הוא דווקא יוצא לא רע, ולשם שינוי גם מוסר, קאגל מאחור זה שמאבד. הנה באה השריקה של ריינשלייבר, משחק מהיר, הייתי מגדיר את זה לא רע, נושק לטוב אפילו, קהת כובש את השער הראשון וזה נמחק על ידי שער מהסרטים של דור אלו אחרי דקה ורבע. כן, מכבי חיפה ברוב המחצית הראשונה קצת שלטה יותר, כבשה שער יתרון נהדר, אבל לא השכילה לשמור עליו בדקה. כל יתר המשחקים היו שלוש תוצאות תיקו וארבעה הפסדים תיקו. זה המצב כרגע מול מכבי פתח תקווה, כאשר ריינשלייבר מריץ לדרך את המחצית השנייה. מוסה פותח לרוקביצה את ההזדמנות, ולא יכול להיות שרוקביצה לא ראה אותו. הנה קהת מקבל וקהת לא מתבייש למסור. פאצק, נגל מאחר, ורמוט רוצה את הכדור באמצע, מתחיל את הריצה שלו עכשיו. פאצק מנסה להגיע לכדור, מעדיף את המסירה לאלו, ואלו חזק מדי. קליבאץ' שומר על הכדור, יחזיר אותו לתוך הרחבה. קליבאץ' לידיים של אביטר. הרמה דומה בדיוק לרמה של קליבאץ' הרים גילי ורמוט בנגיחה של השער הראשון של מכבי חיפה. אסור לתת למרים שטח חופשי, אסור ללכת אחורה, צריך לצאת אליו ולא לתת לו שטח להרים כדור כל כך בחפשיות. הכדורים האלה מאוד מסוכנים. הזדמנות של מכבי חיפה שחודרת עכשיו לתוך הרחבה. קהת אומנם מצליח לעצור את הכדור עם הגליק שלו. באוזן 5,000.
4,600. זה עוד משחק ביתי של מכבי חיפה. ורמוט, קהת, הולך על ורמוט, ורמוט הולך על השאר. שוב שיתוף פעולה, אתה רואה, דיברנו על זה מקודם, שיתוף הפעולה בין גילי לרועי קהת, פשוט לאורך כל המשחק עד כה. גילי חפש את רועי, רועי מחפש את גילי, יופי של שיתוף פעולה. חסרים עוד כמה שחקנים שיהיו ברוטציה הזאת של חילופי המקומות ושל המסירות. ורמוט מחפש את השער, הפעם האחרונה שהוא מצא את השער בליגה זה היה נגד מכבי פתח תקווה בעונה שעברה ב-4-0 של מכבי חיפה. הרבה שנים היו אומרים האוהדים בחיפה, זה כשהליגה עוד הייתה ליגה בת 16 קבוצות, שלא אכפת להם שמכבי חיפה תהיה במקום ה-15, כל עוד הפועל חיפה במקום ה-16. נכון לרגע זה, כל עוד תיקו כאן, הפועל חיפה לפני מכבי חיפה בטבלה, והירוקים שם לא כך מרגישים טוב עם זה. אם הם יראו את מכבי חיפה משחקת טוב, הם ירגישו טוב. כרגע המיקום הוא ממש ממש לא רלוונטי, כמובן שצריך לקחת נקודות, אבל... אבל פתיחת עונה יוצאת מן הכלל של הפועל חיפה. להזכירך, עד לפני שבוע וחצי, שבועיים, לפני הניצחון נגד אשדוד, דיברו דברים אחרים. הכל, אתה יודע, נזיל בכדורגל שלנו. איזה נזיל? ביתר ירושלים מנצחת 3-0, שבוע אחר כך מפסידה 4-0. נזיל מאוד. וקוראים למאמן להתפטר, אתה מבין? כדור מריו מוסה הולך על רוקביצה, שוב מריו מוסה מחפש את האיש הפנוי, עוד נגיעה לא טובה של ריאן, סוף לחץ, רומאריו פירס. אליסון. הלו. לירוי צעירי. האיש שגזל למכבי חיפה אליפות, אותו שער במדי בני יהודה. שער שהביא במחזור האחרון לפני 6.5 שנים את האליפות להפועל תל אביב. התקפה של מכבי פתח תקווה התחילה בטעות של רוקביצה. קינן עם ניסיון אחד, ניסיון שני, בצק מרחק, אבל רומאריו פירס מקבל. מקבל ומיד מאבד, קהת וחושב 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 מה לעשות עם הכדור. ותל אביב זה שבסופו של דבר מריץ את ריאן, וריאן מקבל את רוקביצה בצד ימין, הוא לא חושב עליו, הוא לא מסתכל עליו, הוא רק רוצה לחשוב על השער. ולמזלו הוא מוכשל מאחור ולמכבי חיפה יהיה כדור חופשי. כל כך פנוי היה רוקביצה, אני חושב שזה מה שהוא אומר לריאן עכשיו, אבל ריאן היה עם הראש למטה. קביצה עושה תנועה טובה מאוד, יכל למסור לו, יכל למסור לעוד שחקן שיצרף מהקישור, אבל היה כל כך כל כך נעול על הפעולה עצמה, למזלו באמת הוא משיג בעיטת עונשין. ופסר מקבל לזה צהוב. עכשיו פסר יצטרך להיזהר מצהוב שני, וגם יצטרך להביא בחשבון שהשופט במשחק היום, ריינשרייבר, הוא זה ששלף לעברו את שני הכרטיסים האדומים האחרונים שלו בקריירה. אבל כרגע פסר,
מרכז יחד עם חבריו להגנה בכדור החופשי. שני שחקנים, ימני ושמאלי, עומדים מקשים מאוד על השוער לדעת מי ייקח את הכדור. יש פה מצב גם לרועי קהת וגם לאיסמעיל ריאן. איסמעיל בועט נהדר, רועי קהת יכול להרקוף מהצד השמאלי של החומה, איסמעיל יחפש מעל החומה. השער האחרון של ריאן היה בדרבי בדצמבר, בעונה שעברה, והוא התפרך להמשיך לחכות לשער הבא עם כדור שהולך גבוה מעל השער. ריאן היה זה שרץ לעבר השער, היה יכול למסור לרוקביצה ולייצר מצב טוב יותר למכבי חיפה. קיבל אחר כך את ההזדמנות לתקן מהכדור החופשי ושלח גם אותו החוצה. רוקביצה, חסר לי בו משהו בהתלהבות. השחקן עם יכולות פיזיות, מהירות נהדרת, גולר, אבל משהו בהתלהבות שלו חסר לי. אני רוצה את השחקן הזה יותר אש, שידרבן את החברים שלו. ראית פעם שלושה שחקנים בבת אחת במכה פתח תקווה על הרשת? שלושה פצועים. אני מנסה לרגע להתרכז במה שאמרת קודם ולחשוב מתי בפעם האחרונה היה חלוץ במכה בחיפה שענה להגדרה שלך חלוץ אש. מתי היה מישהו ששיחק עם ההתלהבות הזאת? אתה יכול להיזכר? היו קולאוטי, היה את החלוץ הגרוזיני הנהדר, הם היו האחרונים. זה היה מזמן. מי יהיה השחקן המצטיין במשחק הזה? הנה ההזדמנות שלכם להיכנס לפייסבוק של ספורט אחת, ואחד מכן נזכה ב... עושים את זה או לא? כן. בואו נעשה את זה אחרי הכדור החופשי. שאותו ייקח קניוק, וירחיק קהת. עלו. חוכמה היא גם לשמור עליו, עוד יותר חוכמה זה למסור אותו, ובסופו של דבר זה מה שהוא עושה. אדמוביץ' נכנס לאמצע אדמוביץ', וגם הוא יודע שכשלא מוסרים מאבדים. בצד השני של המגרש אדמוביץ' עכשיו נטע לוי יוצא עם כדור מצוין כאשר שוב ריאן עכשיו הוא מוסר לרוקביצה ורוקביצה עם סיבוב שלא מביא אותו לשום מקום דווקא עכשיו הוא היה צריך למסור לצד השני רוקביצה עם רגל ימין זה לא הדבר הכי טוב מכבי פתח תקווה משיבה בהתקפה מהירה כאשר אדמוביץ' נמצא שם. עלו מצטרף, ועלו ברגל ימין, יש שם עבירה וכדור חופשי וכרטיס צהוב. איזה שטות של איסמעיל ריאן. או שאתה מעכב את השחקן. חייב. אוקיי, אז שחקן מצטיין. אתם נכנסים לפייסבוק של ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה במפרס מתנה. עבודה, פנסיה, נכדים, הוצאות. גם בפנסיה, טוב שיש מגדל מאחוריך. נאמבר 29! פרוז'קטור סנשיין לגינה ב-29 שקלים. מחסני תאורה. פרי הורייזן בשכונת פארק הים בבת ים עם הנוף הכי קרוב לים פרי נדלן שעון על הדקה 58 וכל עשרת שחקני השדה אבל לא עוד לפני הכדור החופשי הנה יבוא החילוף והייתי אומר חילוף מתבקש ריאן החוצה ג'יינו פלט נכנס ליאון, אבל...
אבל המהלך הזה הוא מהלך של מכבי פתח תקווה, כאשר את הכדור החופשי לוקח קניוק, בלט מיד רץ להצטרף לחברים שלו בתוך הרחבה של לויטה. קניוק מסובב כדור מסוכן, השוער לא יוצא, אבל שחקני הגנה של מכבי חיפה, גם רוקביצה מנסה, אבל ההרחקה שלו לא טובה, והנה בא כדור ארוך, ואף אחד משחקני חיפה לא מרחיק, ניסיון אחד של קניוק, וסוף סוף בהרחקה של קהת. מכבי פתח תקווה ממשיכה בלחץ שלה. חוץ לחולים. רומן, קניבט, רומן. הדור הזה עובר גבוה ורחוק מעל הראש של אדמוביץ'. קליינטה. וקהת נותן את זה לוורמוט, וורמוט עם כדור הרוחב, פלט מגיע ונוגח גבוה מעל השער. שמה הייתה כאן אפשרות אולי גם לעצור בחזה ולנסות לבעוט? לא, אני חושב שהתזמון שלו והתנועה שלו הייתה נהדרת. קודם כל, רואי קהת במסירה מעולה על הצעד, גילי וורמוט בלי לעצור, תראה את הקשת שעושה פלט, רוקביצה מושך שחקן הגנה, פלט היה צריך פשוט לפגוש את הכדור במצח, בחלק התחתון של המצח, ולהוריד את הכדור הזה לכיוון הקרקע. תקפת מעבר טובה מאוד של מכבי חיפה. פלט בכלל ייתן עכשיו פה נפח ועוצמה בהתקפה. שחקן עם נוכחות מאוד מרשימה, קשה מאוד לבלמים לשמור עליו, כי הוא מאוד פיזי. מצטרף, קוויצה חותך לצד ימין, פלט ניצא בצד שמאל, ורמוט באמצע. מכבי חיפה עושה דבר מאוד קשה ממה שנראה בהתחלה כמהלך קל. עכשיו מוסה עם כדור רע מאוד, אדמוביץ' מוציא את זה. רומן, של וליאנטה, בצק לא מגיע לכדור הזה. והכדור הזה יש של מכבי חיפה. שלו את הלבים חושב אולי על ביטה לשער, אבל לא הייתה לו את האופציה הזאת עכשיו. רצק סביב של רוקביצה, מסירה קצרה לקהת, וקהת אין
עבירה. אדמוביץ' יוצא. רומן עושה את הסיבוב. מצוין, אבל הביתה של הסקורר מספר אחת של מכבי פתח תקווה העונה הולכת החוצה. מה חדש נטע? אז חילוף ראשון של קובי רפואה, אדמוביץ' יפנה את מקומו לטובת גל לוי שהחליף אותו בחנף ימין. הסיבה ממה שאומרים לי בספסל היא עייפות של אדמוביץ'. גל לוי שהגיע מראשון לציון בליגה הלאומית. של מוסה הייתה חייבת להיות, הוא לא היה תחת לחץ, יכל לשחרר כדור יותר טוב. או בקיצור, במכבי חיפה לא חשבו שהם כל כך התגעגעו לטוואטחה. טוואטחה זה כבר פאזה אחרת. קרלוס קויאר, היציאה של קויאר מקודם לצד השמאלי, אם פלט היה משתלט על הכדור, הוא היה הולך איתו עד השאר, זה בגלל שקויאר לא נמצא שם. פעולה מאוד מאוד מיותרת של בלם, במיוחד שאתה משחק מול קבוצה מאוד מאוד אופנסיבית כמו מכבי חיפה. של מכבי חיפה פרמוט בא כדי לנהל את העניינים, רואה את הפרצה, מנסה לכתובת פרמוט. זה לא בדיוק התפקיד של פרמוט, לא לזה אנחנו מצפים ממנו. לא, הוא עשה את הפעולה טוב, כדור נהדר של גיל, אנחנו יודעים שיש לו את הכדור הזה שהכדור נשאר צמוד לרגל, אבל אם היה מרים את הראש היה פלט שם בצד השני, עשה תנועה נהדרת. זה מה שאנחנו מצפים, שירים את הראש וייתן את המסירה. נכון.
נותן שער כל כך הרבה זמן. על קגל מחר שיצא קדימה ולא הספיק לחזור. רוקביצה עשה ספרינט של 100 מטר כמעט כדי לסגור את קגל מחר. למזלה של מכבי חיפה לא יצא כלום מהכדור רוחב המסוכן הזה. שחקן אחר, יותר רץ, יותר נלחם, יותר אכפתי. יכול להיות שהציבות של שניהם ביחד הוא משהו הכרחי למכבי חיפה. שחרר את רוקביצה לעשות דברים הרבה יותר טובים. דקל קיינה נמצא בתוך הרחבה יחד עם פלט. גם וליאנטה מצטרף לקראת הכדור החופשי הזה. של קליבת מאוד מסוכן לכיבוד המרכז, אבל לא היה תאום בינו לבין כסר. קבי חיפה מכניסה את מוגרבי עוד רגע. כן, פירס מוגרבי זה שייכנס עכשיו לחזק את החלק הקדמי. מי שיפנה את מקומו הוא ניקיטה רוקביצה. מולנסטיין התלבט פה הרבה עם העוזרים שלו לגבי זהות המוחלף. בסופו של דבר הוא מעדיף שחקן מהיר על פני שחקן מהיר שיוצא. השער וזה נכנס! לא יאומן! מאיפה לירוי צעירי כובש את השער הזה? 2-1 למכבי פתח תקווה! צעירי כבש את שער הניצחון נגד רעננה, יכול להיות מאוד שזה יהיה גם שער ניצחון נגד מכבי חיפה. פעולה נהדרת של לירוי צעירי. אחרי מחצית ראשונה נהדרת הוא קצת נעלם לנו, אבל הברקה יוצאת מן הכלל שלו. עובר שחקן 1-2, אבל אף אחד לא ניגש אליו. שים לב, מקבל את הכדור עכשיו, עובר את השחקן הראשון, אף אחד לא באמת לוחץ אותו, נותן בעיטה מפתיעה, אוהד לויטה
לא מגיב טוב לביתה הזאת, לא מזנק אפילו. הוא בעצמו הופתע מאוד מהביתה, חדה מאוד הזאת לפינה הרחוקה. שער נהדר של לירוי צעירי, גם הביתה, השער הקודם שלו, שהוא כבש, גם בביתה מרחוק. ראינו את התגובה של אנטמן על המחדל הזה של לויטה, ההפתעה על פניו של לירוי צעירי, שער 19 שלו בליגת העל, זאת אומרת, טיפוס שערים זה לא עזר לו, אבל נדמה היה שגם הוא הופתע מכך שהכדור הזה שהוא בעד נכנס בסופו של דבר לשער. בהחלט, לויטה יכל להגיב הרבה הרבה יותר טוב, זה היה תגובה של גיורא לאו דווקא לכיוונו של לויטה, אבל לויטה יודע שיש לו חלק לא קטן בשער. כן, זה היה... זו הייתה תגובה של האיש האחראי על לויטה, אין מה לעשות. והנה בא החילוף, קוקביצה החוצה, מוגרבי נכנס, ועם החילוף הזה היה אמור להביא לשער ניצחון של מכבי חיפה. עכשיו במכבי חיפה צריכים לחשוב על שער שוויון. נטע, ספרי לנו. כן, אז קודם כל נתחיל מזה שממש לפני ה... אולי תמשיכו עם זה קודם? לא, אני חושב מעבד את הכדור. אז נספר לכם ממש לפני שצעירי קבע שבשער... לא, אבל אנחנו נמשיך עם זה, משום שקניוק הולך עכשיו עם התקפה חדשה למכבי פתח תקווה, גל לוי מקבל את זה, עושה את ההטייה גל לוי, מכין כדור, אבל צעירי הפעם לא מקבל אותו, והנה באה התקפה של מכבי חיפה, לא הולכת מהר כמו שצריך, ורמוט מקבל, מריץ את מוגרבי, ומוגרבי הולך לצד השני אל קהת, קהת לא מגיע, יש כדור קרן, ואנחנו נטע קצר איתך. אז רק נספר לכם שממש לפני השער צעירי ככה התלונן על כאבים במפסע, תפס אותה, בצוות המקצועי שאלו אותו אם הוא רוצה להתחלף, הוא אמר שלא, את ההמשך אתם יודעים. אתה יודע למה הוא תפס את המפסע? הוא ידע שהוא הולך לשחרר ביתה והיא נגעה בו אחר כך. עדיין יש עוד רבע שעה של משחק, עם עוד תוספת זמן. של נטע לוי, אבל הוא לא הולך על ביתה, הוא הולך על הרמה ובאליינטה עם מגיחה חלשה. כן, אמרנו 5,600 אוהדים של מכבי חיפה, 1,500 של מכבי פתח תקווה, והם אלה שעושים עכשיו את הרעש הגדול. אוהדים הבכורים של מכבי פתח תקווה, של ניצחון הערב, מתבססים במקום השני, בפעם הראשונה מאז שהונהגה ליגת העל לפני 17 שנים, מכבי פתח תקווה מגיעה ל5 מחזורי פתיחה ללא הפסד, וזה יפה. אלא אם כן, מכבי חיפה תעשה את המהפך נוסח זנית. היו דברים עוד. מכבי חיפה יש את הכלים, הנה אחד מהם שקם הספסל, מוגרבי עם כדור רוחב, חכה של פויאר, ורמוט מנסה לפרוץ הצעירי. קינן מגיע ראשון אל הכדור הזה, עוד שקינן יודע איך לשים את הגוף. נטע לוי עדיין לא, הנה קינן, טוב, יש שם שליטה לעבירה. הפנים האגומות, גם אצל הנהלת הקבוצה, גם אצל המאמן, על הקווים, אני מניח, גם אצל רוב האוהדים ביציע עמוס ממול. מכבי חיפה לא מצליחה לייצר שום דבר, מכבי פתח תקווה מתסכלת אותה, מלחמת באור שיניה. מכבי חיפה לא מספיק חכמה ברבע שעה 20 דקות האחרונות. בכלל מהשער שהיא ספגה היא לא מצליחה לייצר כמעט שום דבר ממשי. קגל מאחר. פעם גוזלן לא מגיע לכדור הזה. מוסה עושה הרמה טובה משלו. אלא שזה לא ממש מסתייע, אבל הכדור עדיין נשאר בתוך המשחק. ורמוט. עדיין ורמוט, פלט נוגח, והנה בא השוויון! וכובש אותו גוזלן! אז כן ורמוט, אנחנו כן מקבלים ממך
עוד מהלך יוצא מן הכלל, ורמוט היה עיקש, לקח את הכדור בצד ימין, תיאטע במגן שלו, הרים את זה, פלט עם הראש, מוריד את זה בחזרה למטה, תראו את ההשקעה הזאת של ורמוט במהלך הזה, הרמה טובה, פלט מוריד, וקוזלן משחיל את זה פנימה, 2-2. איזה סחרחורת גילי ורמוט עזב של המגן, שוב אף אחד לא תוקף אותו, נותן כדור לפינה רחוקה, שם פלט מוריד כדור נהדר, עם הראש, וגוזלן עושה בדיוק את מה שהוא יודע, בדיוק לשם כך הוא נכנס. מכבי פתח תקווה פשוט לא יודעת לשמור על היתרון שלה. שער ליגה ראשון העונה של גוזלן אחרי שכבש במסגרות האחרות עבור מכבי חיפה. חגל מאחור עושה את הפריצה שלו. נטע לביא משתלט על הכדור הזה. שוב הולך הכדור, פלט לא מגיע למצב של ביתה. מה אתה יודע? יש עוד יותר משתי דקות של משחק. לביא עוד כדור גבוה, יש שם נפילה של פלט. קשה מאוד להתמודד עם פלט בכדורי גובה האלה. זה גם מכבי חיפה קלטה את הנושא הזה ומנסה לשחק רק על פלט כדורים ארוכים. שוב אנחנו רואים את מכבי פתח תקווה שוגה, פסר לא רץ לכדור, נותן לכדור לעבור אותו. גילי ורמוט עושה הטעיה אחת, הטעיה שנייה, ואז מרים כדור נהדר, שם פלט מוריד את הכדור וגוזלן נותן את השער. מה שעברה זה היה אלירן עטר שכבש כאן שוויון בפנדל בדקה ה-90 כאשר מכבי חיפה הייתה בתשעה שחקנים. עכשיו זהו גוזלן שמשפה ל-2-2 בתוספת הזמן. שוב שחקן של מכבי פתח תקווה להתקפל בתוך הרחבה, אבל פה אנחנו מבינים את זה כי זה לירוי צעירי ועל הפציעה שלו כבר שמע. האחרונה של מכבי חיפה להכריע את המשחק הזה. פלט עולה לכדור, גוזלן עושה את הסיבוב, אבל הכדור נבלם. עוד הזדמנות, עוד כדור גובה, מוסה והרחקה של הגנת מכבי פתח תקווה, וליינטה ולקינן יהיה עכשיו כרטיס צהוב. כמה מיותר, כמה טיפשי, כאשר הכדור היה של וליינטה כבר, וקינן במקום להצטרף להתקפה נוספת של מכבי חיפה מייצר אולי את ההזדמנות האחרונה למכבי פתח תקווה דווקא להכריע את המשחק. שים לב, המרפק דקל רץ לכיוונו של רומן והתחיל דקה לפני כן, דחיפות בצד. כן, רומן היה רחוק מהכדור בערך כמו שהמושבה רחוק מהאורווה. שום סיכוי לא היה להגיע לרומן לכדור הזה. עבירה טיפשית של קינן. וזהו, שריקת הסיום למשחק הדרמטי הזה. אז מכבי פתח תקווה מושכת משחק חמישי ללא הפסד. מכבי חיפה לא מפסידה, אבל יכולה להיות מאוד מאוד לא מרוצה. מרוצה מאוד מכך שהיא ניצלה מהפסד בתוספת הזמן, אבל קבוצה כמו מכבי חיפה צריכה לשאוף.